של הברית, של הבן של איציק ואורה, מזל טוב, מזל טוב. אנחנו רוצים להתכבד, להזמין את ליאת להגיש את התינוק לברית המילה. מזל טוב. אלונה! עכשיו, רגע לפני שאנחנו נתחיל את ברית המילה, אנחנו נעשה קבלת עול מלכות שמיים. האבא איציק יגיד את הפסוקים וכולנו נחזור אחריו עוד מעט. אז בואו תעמוד פה יותר קרוב. הנה, ככה, יופי. קודם כל תגיד שש אנוכי. שש אנוכי. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, אז תחפות זבחי צדק עולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים. אשרי תבחר עוד קרב ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך קדוש יחילך. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכירכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. עכשיו נעשה קבלת עול מלכות שמיים וכולנו נחזור אחריו פסוק בפסוק. שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אז קודם כל, בשם איציק ואורה, תודה לכולכם שבאתי להשתתף בו, בשמחה גדולה, ברית המילה. מן הסתם כולם ככה עזבו כל אחד את העבודה שלו, את היום העמוס שלו, בשביל לבוא ולהשתתף בשמחה, אז תודה לכם. אתם יודעים, בכל ברית מילה מגיע להשתתף איתנו עוד אורח מיוחד. מי זה? אליהו הנביא. אליהו הנביא מגיע ומשתתף איתנו בכל ברית מילה, ולכן גם מכינים את הכיסא המיוחד המפואר הזה. רגע, עוד מעט. ולכן אנחנו מכינים את הכיסא המפואר הזה, כיסא של אליהו, שבהמשך אנחנו גם נזמין את הסנדק לשבת עליו. אבל רגע לפני שמזמינים את הסנדק, אנחנו מניחים את התינוק על הכיסא של אליהו, כדי שאליהו הנביא יברך אותו. לכן אנחנו רוצים עכשיו להתקבל להזמין את מנשה. איפה מנשה? מנשה מצלם, וואו, תחזיקו במקומו, מצוין. יופי, בוא אתה תניח את התינוק על הכיסא של אליהו. לא, זה בסדר, זה עובד. בוא תעמוד פה, תעמוד לפה. צלם, שנייה, רגע, צריך תמונה. איפה? בוא תעמוד. אם יש לך כוח להחזיק לפחות תמונה. לא רואים את התינוק. מנשה. רגע. שנייה, תסתכל לשם עכשיו. בסדר. בוא תגיד אחריי. זה הכיסא. זה הכיסא לאליהו הנביא, זכור לטוב, שיתגלה במהרה בימינו. אמן, תניח. לכבודכם דת לבבי, אליהו הנביא. אתם יודעים, חברים, אנחנו היום אין לנו בית מקדש, אין לנו קורבנות. אבל גם בזמן שהיה בית מקדש, שהיה קורבנות,
כתוב בספרים הקדושים שיש דבר שמשמח את הקדוש ברוך הוא יותר מכל הקורבנות. מה זה? ברית המילה. למה קורבן? זה דבר מאוד גדול, בן אדם טורח, מתאמץ, עולה לירושלים, מביא קורבן. זה דבר שבאמת משמח את הקדוש ברוך הוא מאוד. אבל ברית המילה, מי כמו אורה, ודאי, לא ישנים כל לילות לפני הברית, וגם איציק, לא ישנים כל לילות לפני הברית מרוב לחץ. ועם כל זה באים, הולכים לשונס, מזמינים אירוע, את כל החברים, את כל המשפחה. מה הולך? כאן אם זה כזה מפחיד, עושים בקטנה בבית. אלא לא, שמחים והולכים לעשות ברית המילה, הולכים לעשות את המצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. לכן זה משמח את הקדוש ברוך הוא יותר מכל הקורבנות, שעם כל הפחד אתם באים והולכים לעשות כזה דבר גדול. לכן אורה ואיציק, כשאתם זוכים להכניס את הבן שלכם לברית המילה, אתם זוכים לעשות דבר שמשמח את הקדוש ברוך הוא, והוא חשוב יותר מכל הקורבנות. וכמובן הסנדק, רגלי הסנדק, כתוב שהם כמו המזבח בעצמו. אז אנחנו עכשיו רוצים להזמין את הסבא, להתקבל, להזמין את הסבא אשר לשבת סנדק. עכשיו אתה כבר תחזיק, אין ברירה. סליחה אבוד. בנים לבניך, שלום על ישראל. בנים לבניך, שלום על ישראל. 3. חברים, רגע לפני שאנחנו מתחילים את הברית, אני חייב לשתף אתכם. אתם יודעים, התינוק הזה רק נולד, לפני כמה ימים הוא נולד? 7 ימים, היום זה היום השמיני. וכבר עובר לעבור תהליך, זה כואב, ברית המילה זה דבר כואב. למה עושים לו את זה? רק בגלל שהולכים לקיים את מצוות ברית המילה. לכן הכאב הזה זה כאב נקי, זה כאב שכל כולו בגלל מצווה. לכן כתוב בספרים הקדושים שהבכי של התינוק עולה ישר לשמיים. כתוב בספרים שמי שמנצל את הרגעים האלה שהתינוק בוכה להתפלל, זה עת רצון מאוד מאוד גדולה. לכן חברים, אנחנו ננצל את הרגעים האלה שהתינוק בוכה להתפלל. עם ישראל צריך הרבה תפילות. ברוך השם אנחנו רואים ניסים וניסים, אבל יחד עם זה אנחנו נתפלל שנזכה לעוד ניסים. בעזרת השם, וכמובן נתפלל אחד על השני, שנזכה יחד לבריאות, זיווגים הגונים, זרע של קיימה, פרנסה טובה וכל הטוב שאנחנו רק יכולים לאחל אחד לשני. וכמובן התינוק הזה, שיזכה לגדול לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. עכשיו בוא תראה. איציק, זה מצווה שלך. הנה הוא כבר בוחר, איך לפחד, אה? לא, בסדר, כנראה הוא מרגיש. בוא תראה, זה מצווה שלך, אתה רוצה לעשות את זה בעצמך אולי? אז בוא קח סכין. לקרוא אין לי בעיה. לקרוא, בסדר, זה גם אני יודע. אז בוא, תמנה אותי שליח, תגיד, אני אמנה אותך שליח? אני ממנה אותך כשליח. למולד בני. למולד בני. יופי. עשית בשכל. בוא תראה, יש פה 3 ברכות, כן? יש פה את הברכה הראשונה להכניסו. כשאתה תסיים, כולם יענו אמן, יגידו כשם שהכנסתו. מיד אחרי זה אני אתחיל לברך על המילה, ואחרי זה אתה מברך שהחיינו. כשאתה מסיים לברך שהחיינו, אז מתחיל המוזיקה. בסדר? שיר 5. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. כשם שהכנסתו לברית, כך תכניסהו לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עצי ושמים. תודה לסבא אשר שהביא את הבשמים. תעביר, תן לכולם לברך. סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר גידש ידיד מבטן וחוק בשערו שם וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש. על כן בשכר זורל חי חלקנו צורנו צווה להציל ידידות זרע קודש שערנו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו. ברוך אתה אדוני קורא את הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. השם עוז. עוז, עוז, בן איציק, ואורה. ישמח האיש ביוצאך לצו ותגל אישה בפרי בטנה כאמור, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך, ונאמר ויעבור עלייך ויך מתמוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. ונאמר זכה לעולם את אדם הצבא אלף דור שרכת לעמוד משרתו לישחק ויעמידה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. עוז בן איציק ואורה, זה הקטן גדול יהיה, כשם שנכנס לברית כך ייכנס לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שיר המעלות אשרי כל ירא אדוני לך לך בגלל כתך כי תאכל, אשריך וטובלך שתר גפל בריאה רגל כתבתך, בניך כשלי תצא לשולחנך, הנה כי כן יברך גברת נברך ורבנים לבניך שלום על ישראל. ורבנים לבניך שלום על ישראל. קדיש, יש לומר. יתגדל ויתקדש שם רבה. ילמד יברא כי יורתה וימליך מחותה ויצמחו קנה ויגרר משיחי. לך יכולנו ומכונו וחיי דחון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואימו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ולמעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויקומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לעילם עם כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ויגמו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושמחה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלחה לנו וכל עמו ישראל ואימו אמן. עושה שלום במרומה וברחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועמו אמן. חזק וברוך, מזל טוב, מזל טוב. אתם יודעים, כל אישה בחדר לידה היא בחזקת סכנה, ולכן אורה רוצה לנצל את המעמד הזה, את ההזדמנות הזאת, כדי להודות לקדוש ברוך הוא, גם על הלידה, אבל על כל החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתה. אז מה שבצבע אדום זה... הללויה, אודה אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ולידה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הגומל לך חייבים טובות, שגמלני כל טוב. אמן. מי שמלך טוב הוא ימלך כל טוב סלע. אמן, כן יהי רצון.
חזק וברוך, מזל טוב, בעזרת השם, שתזכו לגדל את עוז, בעזרת השם, לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. באמת אנחנו חייבים במעמד הזה להזכיר את האח, את הדוד, את הבן, איך שנקרא לזה, את עומרי, בעזרת השם, עומרי בן אשר ותקווה, שלא נמצא איתנו כאן, אבל כמובן זוכרים אותו בכל עת, בכל יום, בעזרת השם. נמצא איתנו, נכון, הבאתי נכון, ברוח, כזה ודאי הוא נמצא איתנו, וכמובן זוכרים אותו ושולחים לו כל הזמן חבילות, בעזרת השם שיהיה מליץ יושר עלינו, ובעזרת השם שתמיד יהיה רק בשמחות הלאה והלאה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יצרור את נשמתו בצרור החיים, ואנחנו כמובן בעזרת השם נמשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וגם הוא יזכה עוז לגדול לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה, אולי לא כולם יפתרו, אבל יש שמן הברית, שמן ידוע במשך הדורות כסגולה לרפואה, לישועה. אז הנה, זה בשבילכם, זה שמן שהיה בברית המילה, בכיסא הסנדק, כיסא של אליהו. תזכו לפתוח את זה בזמנים משמחים. וכמובן אנחנו רוצים לבקש עכשיו מהסבא, לסבא הסנדק יש כוח מאוד מיוחד לתת את הברכה, אז אנחנו רוצים לבקש ממך לתת איזה ברכה לעוז. וואו, איזה שם, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, בעזרת השם שנזכה רק לשלום. אז הנה, תן איזה ברכה. עכשיו משהו לבן ולכלה. מה זה הכתות? זה בן ראשון אז? שני, איך קוראים לאיש? טוב, אני מאחל לאיציק לאורה הצלחה ולמיכאל, תחלו בטח, ויאללה, תתנו בית, תתקדמו. בעזרת השם יופי, בעזרת השם שתראו הקנחת, איציק ואורה, שתזכו לגדל אותו בשמחה, לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. תראו נחת ממנו עוז ומיכאל, וואו, איזה שמות, מה זה? עוז ומיכאל, מיכאל זה מלאך. בעזרת השם תראו רק שמחות הלאה והלאה. אתם יודעים, אומרים, מה זה? זה הקטן גדול יהיה. זה הקטן יהיה גדול לעוד כמה קטנים אחריו, בעזרת השם. בעזרת השם רק שמחה תמיד בבית וכל הטוב. עכשיו אנחנו רוצים באמת להקדיש למשפחת שושן את שיר 8 לאליהו. שמחתי להיות איתכם, מזל טוב, אני יעקב גלזר, בשמחות. מי שרוצה ברכות יכול לגשת לסנדק. חמוד חביבי, חמוד. בוא ניקח את עוז, בוא ניקח את עזיק. תודה לדי-ג'יי. רגע, מיכאל. גם לאבא שלי אחר כך? כן. תודה, הייתי צריך להגיד לך תודה. שאלה אמרתי, הנה סבא בא גם קבל ברכה. אני לא ידעתי פעם ראשונה. רגע,
מיכאלה, תגידי לו. לברך אותה. אבל לא, צילמתי. כן, חבל לזה. אני חשבתי לך עכשיו צריך לעשות. נדם. טוב, אני יכול להוריד את התהליך. כן, כן, זהו, סיימנו. כל הכבוד, גם אני. אם אין אף אחד, אז אני אחד. קיבלת ברכה? איפה אתכם? אז מה? אלון. סע, איציק, סע. נו, שתכי לעשות ברכה. בואי נו. רגע, אני מצלם לזה. מי יכול לצלם אותי? בוא נרשה, בוא. Танир, иди побегай с ними.
סליחה?